ארזי הלבנון. ארזי הלבנון כידוע זה כינה על 10 הרוגי מלכות. ארזי הלבנון, אנחנו אומרים כינה על 10 הרוגי מלכות פעמיים בשנה. פעם הראשונה זה ביום הכיפורים, אלה אזכרה בתוככי המוסף, שהוא פיוט מאוד מאוד ארוך, אפילו מפורט. והפעם השנייה זה היום בקינה יותר קצרה ופחות מפורטת. אמר הרב סולובייצ'יק כמעט כל שנה שיש 2 סיבות שמזכירים את 10 הרוגי מלכות. ביום הכיפורים הסיבה היא שמיתתן של צדיקים מכפרת. אבל בתשעה באב הוא בגלל הגמרא הבאה בדף המקורות, מסכת ראש השנה דף י"ח עמוד ב'. צום השביעי זה 3 בתשרי, שבו נהרג גדליה בן אחיקם. ומי הרגו? ישמעאל בן נתניה. הרגו ללמדך ששקולה מיתתן של צדיקים כשריפת בית אלוהים. אז היום אנחנו מזכירים את 10 הרוגי מלכות, כי שקולה מיתת צדיקים כשריפת בית אלוהינו. אז זה היום על שריפת בית אלוהינו. י' באב, רובו של הבית נשרף פה כפי שהתחלנו. וממילא אנחנו מזכירים גם את 10 הרוגי מלכות ששקולה כמו שריפת בית אלוהינו. אני שנים רבות לא הבנתי מה הקשר. באמת מה הקשר? בית המקדש זה קורבנות, זה עבודה, זה לוויים בשירם ובזמרם, ישראל בנביהם. מה הקשר לגדולי ישראל שנהרגו על קידוש השם? למה זה שווה לשריפת בית אלוהים? והשנה ראיתי את המהרש"א. אני מצטער בפני הציבור, אולי אתם למדתם בישיבות שמסתכלים במהרש"א. בישיבות שאני למדתי בקושי הסתכלנו במהרש"א. אף פעם לא חשבתי להסתכל שם. אז השנה האפס, זה הפריע לי. אז בפרויקט השו"ת כידוע אפשר לעשות קליק יווני ולראות את כל המפרשים. יש רש"י, תוספות וכו'. יש את המהרש"א. אז אמרתי, אם הוא נמצא, כנראה שהוא לא אפיקורס, הוא קשה. בוא נראה מה המהרש"א אומר המהרש"א, אם כן, גם בשאר צדיקים שמתו יקבעו בו צום, ואם כן, אין לך יום בשנה שלא יהיה בו צום שמת בו צדיק. למה יש רק צום בצום גדליה? יש צדיקים אחרים שנהרגו. אז למה דווקא הם ולא הם? מה נשתנה גדליה מכל גדולי ישראל שנהרגו על קידוש השם? אומר המהרש"א, ועוד יש לכוון בזה לפי שזה נעשה ביוד ימי תשובה. מתי נהרג גדליה? כנראה בראש השנה ממש, לא בג' בתשרי היום שבו צמים. בראש השנה. אז עם ישראל נמצא בבית הכנסת ותוקע בשופר ועומד בדין, וזה לא סותר כי הוא זה להיותו ישמעאל להרוג את גדליה. אומר המהרש"א, והיה לו לישמעאל שהרגו להתעורר בתשובה, הוא לא היה חושש בכך, והוסיף צרה לישראל בהריגתו לגדליה. מדהים, ראש השנה עם ישראל חוזר בתשובה, עומד בדין לפני הקדוש ברוך הוא, עומדים בבתי כנסיות, גם ציבור לא דתי מוצא את עצמו בבתי כנסיות בראש השנה, והוא לא מרגיש כלום. ראש השנה מגיע, רואה את גדליה, כדור בראש. והאמת היא שזה לא הפעם הראשונה שאמור להיות הרגשת קדושה בעולם, ויש רצח. הגמרא הבאה, מסכת יומא. זה כבר רצח לשם שמיים במרכאות כפולות ומכופלות. תנו רבנן, מעשה בשני כהנים שהיו שניהם שווים ורצים ועולים בכבש. קדם אחד מהם לתוך 4 אמות של חברו, נטל סכין ותקול לו בליבו. 2 כהנים עולים בכבש של המזבח להקטיר קורבן. האחד רץ יותר מהר מהשני, אבל זה יכול להיות מרוץ צמוד. אז יש 2 דרכים לטפל בזה. או לרוץ יותר מהר, או כפי שהוא עשה, הוא פשוט הפיל אותו מהכבש ונרצח. רבותיי, זה היה באזהרה. הבן אדם, הכהן, ראה את בית המקדש לפניו, לא דמיין.
ראה את בית המקדש לפניו, ובום, הורג אותו. ולכן, זה מה שלעניות דעתי ארזי הלבנון עושה בתשעה באב. שקולה מיתתן של צדיקים כשריפת בית אלוהינו, הפירוש הוא שמכיוון שאין צדיקים מספיקים בעולם, יש פחות קדושה בעולם. וממילא, בבית המקדש כהן אחד רוצח את השני כי הוא רץ יותר מהר להקריב קורבן, והוא רוצה להקריב את הקורבן בעצמו, ובראש השנה יהודי הורג יהודי, כי פשוט יש פחות צדיקים בעולם שמלמדים את תורת השם שמדברת על חיים וחסד וכן רחום וחנון, ובמקום זה מה שיש לנו בעולם זה בדיוק הפוך. ישעיהו הנביא בפרק י"א, באותו הפטרה שהרבה אנשים קוראים ביום העצמאות, אומר ויצא חוטר מגזר ישי ונצר משורשיו יפרע. ומה יקרה לו? ונחה עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. אכן אותו חוטר שיצא מגדר ישי הוא לא רק יבוא ויגאל אותה, יהיה בעולם יותר רוח חוכמה ובינה, יותר קדושה, יותר באמת רחום וחנון, יותר דעת את השם מבחינת חס וחלילה לא רצח. ואכן הנביא אומר לא יריעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ תהיה את השם כמים לים מכסים. וכך אומר הרמב"ם שיהיה באחרית הימים. ומפני זה נתעברו כל ישראל נביאיהם וחכמיהם בימות המשיח, כדי שינוחו ממלכתיות שאינן מניחות להם לעסוק בתורה ובמצוות כהוגן. אם אכן השלטונות לא נותנים לנו את הרשות לעסוק בתורה כהוגן, אז מה קורה במקום זה? יש פחות דעה בעולם, יש פחות כן רחום וחנון בעולם, וממילא, ואם אכן יהיה מספיק תורה בעולם, יימצא להם מרגוע וירבו בחוכמה, לפי שבאותן ימים תבע הדעה והחוכמה והאמת, שנאמר כי מלאה הארץ תהיה את השם. אנחנו היום מבינים 10 הרוגי מלכות, כי במיתתם היה יותר רצח בעולם ופחות קדושה. ויהודי יכל לרצוח עוד יהודי, ובבית המקדש כהן רוצח עוד כהן, כי יש פחות דעה את השם בעולם. אם היה יותר תורה בעולם, שנתונה בידי הצדיקים, היה פחות מהדברים האלו. ולדאבוננו הרב זה רלוונטי היום כמו אז. בואו תראו את הסרט הבא. תראו מה קרה בארץ ישראל. ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. בליל שבת. ליל שבת קודש בארץ ישראל. בואו תזכרו. נחזור לרצח המזעזע אתמול ולשכנים של גדי ויכמן, זכרו לברכה. איציק זוארץ פגש אותם וראה את הפחד בעיניהם. הנה. אף אחד לא לוקח יוזמה. אפשר להפיל את זה על המשטרה, זה כאילו התפקיד שלה, אבל זה הכל ביחד. זה כל האווירה הזאת של האדישות. עוד אחד מת ועוד אחד מת ועוד אחד נרצח. קצת יותר מיממה אחרי הרצח של גדי ויכמן, הדיירים ברחוב בר ניסן בשכונת נווה זאב בבאר שבע עדיין מזועזעים ממה שקרה להם ממש מתחת לבית. קצת שותים, קצת אולי לוקחים משהו, אני לא יודע מה. ומאבדים שליטה. דקירה קטנה, יאללה, הלך בן אדם, זהו, הלכה משפחה. ואתה יודע מה, זה כמו פחד, נהיה פה כאילו לא ארץ שלנו, לא ארץ שאתה יכול לחיות בה בביתך, להוציא את הילדים שלך פה לגן, לטייל בחוץ, ברחוב, אנשים גרים פה. ביום שישי בבוקר עוד הספיק גדי לחגוג יום הולדת 2 לביתו בגן. בערב הלך ליום הולדת אצל חבר, וכשחזר ניסה להשכיב את ביתו לישון. אני מנסה להשכיב את הידה, והיא כל שניה קמה לו היא נרדמת, והיא כל שניה קמה לו ישבנו ראינו סרט, היא כל שניה קמה והוא חזר להרדים אותה מהרעש. מיכל וגדי מתקשרים למשטרה ומתלוננים על הרעש. לטענתם ניידת לא מגיעה. גדי פונה לנערים ומאיר להם מהחלון. בשלב מסוים מחליט גדי לרדת למטה לפארק. היא הלך אליו בהליכה מאוד מהירה, לא ריצה, הליכה מהירה. הכניס לו נגיחה בראש ודקר אותו.
ישר. ואני פשוט ראיתי אותו תופס את הבטן ומשתתח, נופל, קורס. הפארק בו נרצח גדי ויכמן בשבת לפנות בוקר התמלא היום בתושבים מכל רחבי העיר שהגיעו כדי לראות מקרוב, לנסות להבין איך אדם נרצח ככה סתם. אתה רואה את הנערים האלה, אתה מפחד לגשת לדבר איתם. חלק מסוממים, חלק שיקורים, וילדים, כולם בני 16-18. זה פחד. ובני טובים, לא חושב שתגיד גרועים או לא יודע מה. ברגע שהם רואים ניידת, הם בורחים בין הבתים. נערים מתפזרים בין הבתים. איך שהניידת באה, מודיעה לא יודע למי, לאחראי שלהם, אין כלום פה. ואז הם הולכים, אחרי 5 דקות כל הנערים האלה חוזרים לאותו מקום ועושים עוד פעם בלגן, ואז הדיירים עוד פעם מתקשרים. במשטרה מציינים כי בשעות האחרונות הושגה התפתחות משמעותית בחקירה. אין ספק שלצד אכיפה וחקיקה מרתיעה יותר, כנראה שלחינוך מהבית אין תחליף. ליל שבת רבותיי, ליל שבת, יהודי רוצה ללכת לישון, במקרה הזה אני לא חושב דתי. ויש רעש מהחלון, לא ב-10 בלילה ולא ב-11 בלילה, ב-2 בלילה. הוא ירד למטה לבקש מהם שישתקו או שיעברו למקום אחר. ורוצחים אותו. 10 הרוגי מלכות. פחות צדיקים שמלמדים תורה בעולם, פחות כל רחום וחנון בעולם. מה הקשר לבית המקדש? מה היה ליד בית המקדש? לשכת הגזית. משם יצאה תורה לכל ישראל, אומר הרמב"ם. ובמקום זה אין לנו לא בית מקדש ולא תורה שיוצאת לכל ישראל. יש לנו רצח של מר ויכמן ביום שישי בערב, לא פחות ולא יותר, ליל שבת קודש. לילה יותר רגוע, גם במדינת ישראל הלא דתית. אנשים יותר רגועים, נגמר העבודה. רוצחים אותו כי אמרו לו לשתוק. תשתקו, 2 בלילה, בת שלי רוצה לישון, יכולים לעבור למקום אחר, רוצחים אותו. יש סיפור, דף מספר 9 למעלה. סיפור שכנראה הוא לא נכון מבחינה היסטורית, אבל אם הרמה מביא את הסיפור, לפחות שנקרא את זה ביחד. הרמה מביא את הסיפור הבא, מביא מעשה שאפלטון הפילוסוף הגדול בא לירושלים עם נבוכדנצר. אז מיד תתקיפו אותי, אז אני כבר ירשה לכם לתקוף אותי. אני לא יודע איך אפלטון איך חי בימי נבוכדנצר. כל מי שלמד פילוסופיה יודע שזה אולי טיפה יותר מאוחר, בלשון המעטה. בכל זאת סיפור. ולאחר חורבן המקדש נכנס להר הבית. אז אפלטון נכנס להר הבית, ראה את ירמיהו הנביא בוכה מאוד, ומרים כל נהי וקינה על החורבן. וישאל לו אפלטון בית שאלות. א', אתה חכם בישראל, מדוע אתה בוכה על עצים ואבנים? תתארו לעצמכם, כאילו אפלטון נכנס, רואה את ירמיהו בוכה, עצים ואבנים. אומר, מה הבעיה? תבנה בית אחר. הנה, יש עצים ואבנים שנחרבו, נביא לך חומרי בניין, קבלן, פועלים, תבנה בית אחר. ובית, הרי הבית כבר נחרב, ואין ראוי לחכם לבכות על העבר. איך אנחנו אומרים את זה בעברית מדוברת? לא בוכים על חלב שנשפך. מה אתה בוכה? למה אנחנו על הרצפה עכשיו? מה? צלח הבית, גמרנו, מה אתה בוכה? השיב לו ירמיהו ואמר, אתה בתור פילוסוף ודאי יש לך כמה ספקות בפילוסופיה אשר עדיין לא ידעת פתרונם. אמר לו אפלטון, ודאי כן הדבר, יש לי הרבה ספקות אשר חושבני שאין אף אחד בעולם שיפשוט לי אותם. אמר לו ירמיהו, אמור לי אותם ספקות ואני אפשוט לך. ויאמר לו ספקותיו, וירמיהו פשט לו את כולם כלאחר יד. אז הנה אפלטון הפילוסוף מביא לו שאלות פילוסופיות עמוקות, וירמיהו פותר לו אותם כלאחר יד. בשלוף. אפלטון נדהם מאוד מזה. ותמה אם עומד לפניו ילוד אישה, שיהיה מלא בחוכמה רבה כל כך. ויאמר לו ירמיהו, כל זה החוכמה ששמעת, שאבתי מעצים ואבנים אלו. אני לא חושב שזה סתם. הרמה, איש הלכה, לא איש מעשיות, לא רבי חסידי, הוא לא אומר בצורה מיסטית, בית המקדש נותן לנו חוכמה.
אמיתי, ליד בית המקדש עמד לשכת הגזית. בבית המקדש התקרבנו לקדוש ברוך הוא על ידי הלב, ובלשכת הגזית על ידי השכל. וכל החוכמה שיש לי שאבתי מהעצים האלה. והיום, אם בליל שישי מר ויכמן יכול להירצח, כנראה שיש פחות חוכמה בעולם. כנראה שיש פחות דעה את השם בעולם. אכן, הקינה הבאה אנחנו נקונן בעוד דקה על מה שאומר התוספות. כידוע לכולם, 10 כל תבואת זרעך, היוצא השדה שנה שנה, באחת לפני השם אלוקיך במקום אשר יבחר, למען תלמד ליראה את השם אלוקיך כל הימים. למה אוכלים מעשר שני בירושלים? לא בגלל שזה טעים, לא בגלל שזה קורבן, אלא מה? למען תלמד ליראה את השם אלוקיך. אז יש לי שדה פה באפרת, אז אני לוקח את הפירות, מעלה אותם לירושלים, אוכל אותם בקדושה, כדי שיהיה לי יותר יראת השם. אומר התוספות, זה לא מיסטי, זה לא קבלי, זה אמיתי. אומר התוספות בבבא בתרא, לפי שהיה רואה קדושה גדולה, וכהנים עוסקים בעבודה, היה מכוון ליבו יותר ליראת שמיים וללמוד תורה, כדרשינן בספרי, למען תלמד ליראה. גדול מעשר שני שמביא לידי תלמוד. לפי שהיה עומד בירושלים עד שיוכל מעשר שני שלו, והיה רואה שכולם עסוקים במלאכת שמיים ובעבודה, והיה גם מכוון ליראת שמיים ועוסק בתורה. אומר התוספות, בצורה מדהימה לדעתי, מה היה פעם בירושלים? בירושלים היה פעם אנשים לומדים דעה את השם, ולא יעלה על הדעת שכהן היה רוצח עוד כהן בכבש של המזבח, ובוודאי שיהודי לא היה רוצח יהודי בראש השנה. אבל היום אין בית מקדש ואין לשכת הגזית, ולא עלינו יש פחות חוכמה בעולם, ולא עלינו כל זה יכול לקרות. ומי שאומרת את הדברים בצורה מוחצת, זה לא עלינו עוד מישהי שנפטרה בשואה, מאוד דומה לאנה פרנק, הייתה בשנות ה-15 לזמן השואה, גם כן באמסטרדם, אישה בשם אתי הילסון, שאומרת דבר מעניין על מקומו של הקדוש ברוך הוא בשואה. דבר אחד נהפך ברור יותר ויותר. התמונה שלה נמצאת על המסך. אתה לא יכול לעזור לנו. היא אומרת לקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לעזור לנו. אנו צריכים לעזור לך כדי לעזור לעצמנו. וזה כל מה שאנחנו יכולים לעשות בימים אלה. שאנו נשמור, שימו לב, על החתיכה הקטנה שלך, בורא עולם בתוכנו. תראו מתי נכתבו הדברים, 1942, ותראו מה היא אומרת. שלכולנו יש צלם אלוהים, ואם הקדוש ברוך הוא כן רחום וחנון, אז גם אנחנו אמורים להיות. לא לרצוח אבא ביום שישי בערב, ולא לרצוח כהן בבית המקדש, ולא לרצוח את גדליה, אלא אנחנו אמורים להיות עם צלם אלוהים, עם כן רחום וחנון בתוכנו. ומה שקורה כרגע הוא שאותה חתיכה קטנה, אותה צלם אלוהים שנתת לנו, כבר לא בא לידי ביטוי. כי בסביבה של אותה אתי הילסון יש רק רצח ומכות ועינויים וכל מה שאנחנו יכולים לתאר או לא לתאר לעצמנו. על כן, 9 באב אומרים קינה על 10 הרוגי מלכות, כי אכן כשריפת בית אלוהינו, תראו מה יש לנו בעולם. במקום דעה את השם, רצח וכן רחום בחנון איכשהו לא נמצא. ארזי הלבנון. ארזי הלבנון, אדירי התורה, בעלי תריסים במשנה ובגמרא, גיבורי כוח המלך בטהרה, דמם נשפך כמים ונשתה גבורה, הנה קדושי הרוגי מלכות 10, בלילה אני בוכייה ואיני נברא. ייטב בעיני אדוני ולא יוסיף עוד לעשרה, אמץ ברכיים כושלות חלק יעקב ומשיח בעת צרה, בצדק ימלוך מלך ושלמו ימי אבלך, לאורו נישא ונלך.